וואו, איזו התרגשות. אנחנו בסיום מסכת תענית, זכינו לסיים את כל המסכת. פרק ד' משנה ח'. אמר רבן שמעון בן גמליאל, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים, שבהם בנות ירושלים יוצאות בכלי לבן שאולין, שלא לבייש את מי שאין לו. כל הכלים טעונים תבילה. ובנות ירושלים יוצאות וחולות בקרמים. ומה היו אומרות? בחור, סנה עיניך וראה, מה אתה בורר לך? אל תיתן עיניך בנוי, תן עיניך במשפחה. שקר אכן, והבל היופי, אישה יראת אדוני, היא תתהלל. ואומר, תנו לה מפרי ידיה ויעללו אבה שערים מעשיה. וכן הוא אומר, צנה וראינה בנות ציון במלך שלמה, בעטרה שיתרה לו אמו, ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. ביום חתונתו, זה מתן תורה. וביום שמחת ליבו, זה בניין בית המקדש, שיבנה ממהרה בימינו, אמן. זה ברור למה יום כיפור הוא יום ממש שמח, כי השם מוחה לנו על כל החטאים, אבל למה ט"ו באב הוא יום שמח? שאלה יפה מאוד, אחד הפירושים הוא שביום הזה הותר שבט בנימין לבוא בקהל. הייתה מלחמה מאוד מאוד קשה בעקבות סיפור פילגש בגבעה שמוזכר בספר שופטים. המלחמה הייתה בין השבטים ובין שבט בנימין. אחרי המלחמה השבטים כל כך כעסו על בנימין שהם נשבעו שהם לא התחתו יותר עם שבט בנימין. במהלך הזמן פתאום ראו ששבט בנימין מתמעט, נעלם, עוד רגע לא יש שבט בנימין. ואז הם הצליחו להתיר את השבועה הזאת, ובט"ו באב זה היה שמצאו את הפתח להתיר את השבועה, ושבט בנימין חזר לקהל, חזרו להתחתן עם שבט בנימין. מסכת תענית מסתיימת בדבר הזה. יום השמחה הוא יום אחדות של עם ישראל. עם ישראל מקבל את הכוח כאשר אנחנו ביחד, כאשר אנחנו מאוחדים. המשנה גם אומרת שבנות ישראל היו מחוללות בקרמים בימים האלה כדי למצוא שידוך, ודאגו לא לבייש את מי שאין לו, והיו דואגים לכולם. אנחנו צריכים לחשוב על כולם, לחשוב על כאלה שאין להם, לחשוב על כאלה שקשה להם. כאשר אנחנו חושבים אחד על השני, כאשר אנחנו באחדות, באהבה, כאשר אנחנו אוהבים אחד את השני, גם אם אנחנו לא חושבים אותו דבר, אנחנו יודעים, אנחנו משפחה אחת, אנחנו ביחד, כמו שראינו עכשיו המלחמה שלנו, עם ישראל נלחם אחד בשביל השני, מוכן למות אחד בשביל השני. כשאנחנו ביחד, אז יש שמחה. כשאנחנו ביחד, הקדוש ברוך הוא איתנו. וכשהקדוש ברוך הוא איתנו, אנחנו ננצח. בעזרת השם, ננצח במלחמה, ונמשיך להיות באחדות ובאהבה גם אחרי המלחמה, ומכוח כל האחדות הזאת, עוד נגיע למקומות הרבה יותר גבוהים, נשגבים ונפלאים של עם ישראל. כל הכבוד על לימוד המשנה ביחד, שתמשיכו ללמוד תורה בשמחה, להסתכל אחד על השני בעין טובה, בעין יפה, ובעזרת השם, מכוח הטוב שהקדוש ברוך הוא משפיע עלינו, נראה הרבה טוב בעזרת השם, אחד בשני וביחד, בעזרת השם, בבניין בית מקדשנו. שלום, קוראים לי דביר. שלום, קוראים לי איתן לוינשטרן, בן 12 וחצי מחריש. אני גר בירושלים, בן 13 וחצי. אני אוהב לקרוא, לבנות בלגו. אוהב לשחק עם חברים, אחי הגדול איתן דישון. נהרג בעזה לפני 5 חודשים. אבא שלי נהרג בעזה לפני 3.5 חודשים. הוא היה בשבילי תמיד דמות לחיקוי. חברותי, לחם בסיירת גבעתי. בן אדם שניצל את הזמן, למד. היה חכם, היה גאון, ואני אוהב אותו.